המחוזות ו36 הנפות. חשבתי לעקוב אחרייך, עייף כמו חיה רדופה, אחרי שסגרת בפניי דלת אחר דלת ושרפת לי את רוב הקשרים. אילו היה זה בשפה אחרת, של מקום מקובח בעולם גדול, היו חיי משתגעים מן הסתם במשבצת טובה ומועילה, אבל כך משתכבים הלילות בצלילים, הימים נרתמים לאסוני, ואת, מולדת, ונדחבת תדיר לאצבע, אצבע שהיא טבעת. טוב, אני אקריא שני שירים שלי. כל הדברים נוצרו באהבה, את יודעת, רואים עליהם, יושבים בחלונות, לא מביטים לשום מקום, באור עמום מאוד שלם, שנוצרו באהבה ואוהבים מפיקום. וכעת תמונה שנייה, כל הדברים נוצרו בלא אהבה, בבדידות, בקור. את מתבוננת בהם בחלון ורואה שנפערו בהם המון חורי עיניים. וגם כל הדברים שנוצרו באהבה, חלקם תפחי וחלקם לא. טוב,